دور اللي بالبيل خلاكين كان ليش لا יאללה אילן, קום לך. אילן. יאללה חבר'ה. עדי, את רוצה? לא רוצה פנס. יאללה. יאללה, לך. תדאג אחי שלא תגיע למצב הזה לשרוף אתה חייב חייב שטויות שים אותם וואו, כמה זבובים. אלף. אתה מצלם את זה? אה? אתה מצלם את זה? כן. סחטוק, הזבובים האלה אכלו. יאללה, כמה הם? וואו, וואו, הזבובים האלה. אלף זבובים לא טועים.